לא דיברנו על הכל, בשביל להגיד הכל צריך 4-5 דבר מוכתזר לחדיד, כן. אוקיי, אם אנחנו כבר כאן, אז במקום ללכת ולחזור לקסור, אנחנו נראה אם נצליח בתוך ההריזות להדליק את החנוכיה. כשעשינו את זה לפני 17 שנה, זה ככה לנו הרבה ניסיונות, בסוף הצלחנו, שזה גם אולי סימן שאסור להתייאש. ובאמת הסיבה שאנחנו עושים את זה שוב עם בדיוק אותה חנוכיה. זו אותה חנוכיה שהשתמשנו אז, שאנחנו כאן להשביע אמונים, כלומר שלא שכחנו, לא שכחנו את ההבטחה שעשינו לפני 17 שנה, שאנחנו לא נשקוט ולא ננוח עד שנשים קץ למדיניות הזו שהיא פשוט חילול השם. אז ננסה. בין אבנים, כן, כן, אני רוצה זה נראה לי טוב, אריק, נראה לי יותר טוב מתחת לדלת. איפה? כולם יוכלו לעמוד מסביב. כן. אבל כאן זה מעוגן בשלושה... כן, אבל המצלמות יותר טוב שם. טוב, ננסה. ננסה פה. שם יותר מוגן, זה נכון. לא הולך אריק, אולי תדליק נר אחד ואז יהיה לך יותר קל. אני אעשה את זה באוטובוס ואז נחזור.